ערב טוב. אני מתנצלת מאוד שאני לא יכולה לעשות כמנהג חברי ולפתוח בדברים בערבית. אני גדלתי בחיפה עם אבא שדיבר ערבית, גם עברית, אבל גם ערבית על בוריה, ידע לקרוא, לכתוב, לתרגם, ואני מרגישה את העובדה שאני לא יכולה לעשות את הדבר הזה כאבדה גדולה. אני שמחה לדבר על חוק הלאום כאן, בעיר הזאת, שמדגימה כל כך הרבה שנים, כולל בזמן האחרון ממש, איך הדמוקרטיה הישראלית עושה כל מיני אקרובטיקות כדי לענות על השאלות היסודיות של ההתיישבות של מדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי, ומדינת ישראל שמכבדת, היא דמוקרטיה שמכבדת את האזרחות השווה של כל אזרחיה, כולל כמובן האזרחים הערבים. ואני מאוד שמחה על העובדה שיש לנו כאן קמפוס שיש לו רוח מיוחדת של, אני חושבת, אמירה שבה רעף היה מרגיש שהיא האמירה הנכונה, שיש לנו פה קבוצה כמו בנווה שלום, שהאמירה האידיאולוגית של המשתתפים היא שמבחינתנו החוויה שלנו כאן, גם אם היא איננה החוויה הישראלית הכללית, היא חוויה דו-לאומית. אבל אני רוצה בכל זאת לא להסתפק באמירה של דני, שאני מסכימה איתה, אבל לא לגמרי, מפני שאני רוצה כן לדבר על הבעיות העמוקות שחוק הלאום מעורר, ואני רוצה להסביר יותר וקצת להסכים וקצת לחלוק על רעף בשאלה למה זה קורה עכשיו. כי אני חושבת שזאת שאלה מאוד מאוד חשובה. אז קודם כל אני אגיד, זה קורה עכשיו וזה קרה כבר, החוק הזה הוא על סדר היום במדינת ישראל בווריאציות כאלה ואחרות כבר כמעט 10 שנים, מ-2011. זה חלק מההיסטוריה החוקתית של מדינת ישראל וההיסטוריה הפוליטית של מדינת ישראל, לא רק הפוליטית ולא רק החוקתית, אלא צירוף שלהם. אבל מה שמקומם בחוק הזה זה לא רק שהמוזיקה שלו היא פוגענית בצורה חד משמעית, ולא רק שמכחישים את זה שהיא פוגענית בצורה חד משמעית, אלא שיש התכנות פוליטית. למרות שחשבו הרבה זמן, כולל אני עד הזמן האחרון, שאין לחוק הזה התכנות פוליטית, הייתה במדינת ישראל התכנות פוליטית להעביר את החוק, שקרוב לוודאי שהיא תהיה התכנות פוליטית לזה שקשה מאוד יהיה לבטל אותו או לתקן אותו בטווח הקצר. אני לא יודעת מה יקרה עם החוק הזה. אני שותפה בחלק מהשיפוט שלי לשיפוט של דני, שהחוק הזה מעשית לא יעשה הרבה. אבל אני חושבת שאנחנו לא שומעים נכון את הדברים אם אנחנו לא מתמודדים מחדש עם השאלות שאלה רעף. יש פה שתי שאלות יסודיות והן שונות במהותן. השאלה האחת העקרונית היא האם הייתה הצדקה למדינה יהודית, ובהנחה שהתשובה לשאלה הזאת היא או כן או לא, אבל בוודאי אם התשובה היא לא, מה נכון לשאוף לעשות היום כשמדינת ישראל היא עובדה קיימת? השאלה הזאת היא שאלה שעדיין נשאלת לא רק אצל הפלסטינים, אלא גם בתוך מדינת ישראל, בעיקר בחלק מהמנהיגות הפוליטית של הערבים במדינת ישראל. הם משמיעים את הדברים האלה בצורה גאה ופתוחה, כמו שאני חושבת שצריך לעשות. הם מעלים את הבעיה העקרונית הזאת, והם רוצים שההסדרה של מדינת ישראל בין הים לנהר, בוודאי, אבל גם של מדינת ישראל בגבולות 67 פלוס מינוס,
תהיה של מדינה דו לאומית. האתגר הזה שהונח על ידי ההנהגה של המיעוט הערבי כמעט בכל חלקיה במסמכי החזון, אמנם לא חזרה לסדר היום, אבל האתגר הזה מעולם לא נלקח אחורנית, ואני שמחה, כמו ששמענו כאן בהתחלה, המטרה שכאן שלנו היא לא לחדד על מנת להסיט אותנו אלה באלה, אלא לחדד על מנת להבין מה נדרש כדי להמשיך לחיות אלה בצד אלה. והדבר הזה דבר שבעיניי זקוק לחידוד משמעותי. ההתנגדות הערבית בעיקרה, ההתנגדות הערבית האינטלקטואלית אבל גם הפוליטית לחוק הלאום, להבדיל מההתנגדות של הדרוזים, להבדיל אולי מההתנהגות של חלק מהציבור הערבי שאיננו שותף לארטיקולציה של המנהיגות הפוליטית, ההתנגדות הזאת לא הייתה כמו של השמאל הציוני לזה שחוק הלאום מדבר רק על המדינה היהודית, אלא היא הייתה לעצם העיקרון של מתן לגיטימציה למדינה יהודית, איזה שלא תהיה, לאומית או דתית, איזה שלא תהיה. וחלק מהאמירה האידיאולוגית פוליטית של החוק הזה היא תגובה של הימין הישראלי שלוקח איתו חלק גדול מהמרכז הציוני שאומר עד כאן. אם אנחנו מדברים על הכרזות, אז תהיה הכרזה. ותהיה הכרזה דווקא בחוק יסוד, מפני שבמנגנון חוקי היסוד ובמהפכה החוקתית של 92 ובתהליכים החוקתיים, הפוליטיים, התרבותיים, החברתיים והכלכליים של מידה עצומה, בעיניי טובה מאוד, של ישראליזציה של המיעוט הערבי בישראל, אכן נוצרה שותפות של חיים שאיננה מתיישבת עם רטוריקה בדלנית של שני הצדדים, והניסיון של חלק ממנהיגי המיעוט הערבי לשמור זה בצד זה את התביעה לשילוב אזרחי, כלכלי, חברתי, עם תביעה לעמדה הרדיקלית של העלאת ספק וסירוב לתת לגיטימציה למדינה יהודית, הניסיון הזה עורר בחלקו את התגובה של חוק הלאום. זה יחד עם בעיות משפטיות, אני לא יודעת כמה מכם כאן סטודנטים למשפטים או אנשים שמתעסקים במשפט, אבל הדבר הזה הוא דבר רציני וחשוב בכל דמוקרטיה, והוא נובע מתחושה חריפה ששיווי המשקל בין בתי המשפט והמוסדות הפוליטיים במדינת ישראל נע לכיוון של יותר מדי כוח לבתי המשפט, ושאחד הדברים שעשו בתי המשפט הוא לדלל את הלגיטימיות של היסוד היהודי של המדינה. עכשיו, אני התבקשתי על ידי ציפי לבני לבדוק את ההצעות של חוק הלאום, כולל הצעה מאוד דומה להצעה הזאת, ולהציע הצעות. אני בהתחלה חשבתי שאני אולי אלך להוציא איזשהו חוק מאוזן. החוק המאוזן שלי היה די דומה לנגיד חוק כמו שהוצע על ידי בני בגין. לא הייתה התכנות פוליטית לחוק כמו של בני בגין, שהוא חוק יסוד שיגיד באופן מאוד מאוד קצר, מדינה ישראל היא בבית הלאומי של העם היהודי, והיא דמוקרטיה, והיא מחויבת לזכויות האדם של כל אזרחיה. פשוט מאוד, אפילו אפשר היה להרחיב עוד קצת בדמוקרטיה ועוד קצת ביהודית, אבל באופן בסיסי פשוט מאוד. כמו הכרזת העצמאות, יש שלושה יסודות, כן מדינת לאום של העם היהודי, כן דמוקרטיה, כן זכויות אדם, הכל יחד יכול להיות וצריך להיות, וזו מדינת ישראל. השמאל הציוני וחלק מהימין הליברלי, זה מה שהוא רצה. אני המלצתי לציפי לבני, אחרי ששמעתי די הרבה אנשים מכל מיני מקומות, אני המלצתי לציפי לא לגעת בזה, לא לחוקק כלום. לא לחוקק שום דבר, מפני ש
מתחת לפני השטח של ההסכמה היהודית על מדינה יהודית, אולי פלוס, וההתנגדות הערבית שהיא לא לגמרי חד משמעית מבחינת מעשה והצהרה, של מצד אחד מדינה שנולדה בחטא ואף פעם לא הייתה קולוניאליסטית וגזענית, ומצד שני אולי אפשר בכל זאת להיאבק גם על אינטגרציה אזרחית חברתית יותר משמעותית. הדברים האלה, אני חשבתי, הולכים בסך הכל בכיוון נכון, וצריך את העבודה החשובה, הרעיונית, של חזרה על האמירה של היהודים שהם צריכים וראויים למדינה אחת בעולם שתהיה מדינת הלאום של העם היהודי. והאמירה החזקה של המיעוט הערבי, שהמדינה הזאת במובן מסוים קמה על חורבות האוכלוסייה הערבית. כן, העם, לא העם, אנחנו לא נכנס עכשיו לדיונים העמוקים האלה, זה לא משנה. ההצעה הזאת היא הצעה שכרגע לא התקבלה. עכשיו, מה שאותי מעניין בוויכוח על חוק הלאום, הוא איך אנחנו כחברה בישראל ממשיכים לחיות עם האתגרים שלנו. ואני חושבת שהמאבק על חוק הלאום הוא ברור לגמרי מבחינתי. אבל מכיוון שהוא מטשטש שתי מחלוקות מאוד יסודיות, א', האם לגיטימי שבכלל תהיה מדינת לאום יהודית אחת בעולם שהיא במדינת ישראל, לא בארץ ישראל, במדינת ישראל, והשנייה, בהנחה שזה נכון, איך צריכה מדינת ישראל לנהוג במיעוט הערבי שבתוכה, ערבי פלסטיני שבתוכה. אלה שתי שאלות שונות לחלוטין. מי שמנסה לטשטש את ההבדל בין שתי השאלות האלה, באמת חותר תחת היכולת של הדמוקרטיה הישראלית להתקדם. כי דמוקרטיה תלויה בזה שהדמוס מרגיש שיש לו מידה רבה, לא מוחלטת, לא מלאה, לא שלמה, של שותפות. והשותפות במדינת ישראל היום איננה שותפות בין חסידי מדינת הלאום היהודי וחסידי מדינת כל אזרחיה. אין במדינת ישראל היום הרבה מאוד אנשים שרוצים מדינת כל אזרחיה. יש אנשים שרוצים מדינת כל לאומיה, ויש ארצים שרוצים רק מדינה יהודית, ויש אנשים שרוצים מדינה יהודית שהיא דמוקרטית ומכבדת את זכויות הפרט והקבוצה של המיעוט הערבי. והשאלה היא על הדבר הזה, שהוא הכרזת העצמאות, אפשר להגיע למידת הלכידות המינימלית שנדרשת כדי שהציבור האזרחי במדינת ישראל יהיה דמוס אחד. כי רק אם על זה אנחנו מסכימים, ואנחנו מתווכחים על היחס בין יהודית ודמוקרטית, ועל היחס בין לאום ודת ביהדות, ועל היחס בין לאום ודת בערביות, ועל היחס בין האזרחים, ועל יישובים כאלה ואחרים, ועל מערכות חינוך כאלה ואחרות, רק אם אנחנו מסכימים על הנחת היסוד הזאת, יש לנו מספיק בסיס אזרחי לשיחה הוגנת. עכשיו, רייף אומר לי, את לא שומעת מה שאת מדברת. את כאילו ליברלית, את כאילו מכבדת אותי, את כאילו שומעת אותי, אבל את מכתיבה לי שהשיחה בתוך מדינת ישראל היא תמיד תהיה שיחה בין מיעוט לרוב, ושאת תמיד תהיי הרוב. ואני אומרת לרייף, נכון, זה מה שאני מציעה לך. זאת הצעה לא מושלמת. יש בהצעה הזאת עלבון מסוים. בהצעה הזאת, בעצם ההצעה הזאת. אבל זה מה שנדרש כדי להבין את דרישות המינימום, הפיזיות, התרבותיות, הלאומיות של פרטים והקבוצה היהודית, שגם החילוניים בה וגם הליברליים בה
וגם השמאליים בה, שאינם רק קוסמופוליטיים ורק רוצים מדינת כל אזרחיה, שרוב הערבים ממש לא רוצים, כי הם רוצים מדינה שתיתן מקום ציבורי לזהות ההיסטורית והתרבותית והדתית שלהם, אז רק בתנאים האלה תוכל מדינת ישראל להתקיים. עכשיו, זה הוויכוח שלי עם הציבור שיושב כאן. יש לי ויכוח נורא עם החלק של הימין הישראלי שרוצה אכן לקיים מדינה אחת שבה אי אפשר יהיה להבטיח רוב יהודי, וגם בה הוא תובע שהיהודים יהיו העם האדנותי. איתם יש לי מלחמה נחושה, נחרצת, ואני לא בטוחה שאני אצליח בה. וכדי שאני אצליח בה, אני זקוקה לעזרתכם. ואני חושבת שכדאי לנו לחשוב על הדבר הזה בצורה מאוד מאוד רצונית, כי הבעיה כאן איננה ויכוח של רעיונות. העמדה האנטי-ציונית היא עמדה סופר חזקה. היא הייתה תמיד סופר חזקה מבחינה רעיונית. היא נכשלה כי היא נכשלה במבחן המלחמה, במבחן הביצוע, במבחן הממשלה, במבחן ההתיישבות, במבחן ההתארגנות, במבחן הלכידות הפנימית. אל תיתנו לשמאל הישראלי ללכת לאותו מקום שיהיו להם רעיונות מצוינים, אבל לא יהיה להם הכוח לדרוש מהימין שרוצה רק יהודית, לדרוש מהימין שהיא תהיה יהודית, דמוקרטית ומגינה על זכויות האדם הפרטיות והתרבותיות של כל אזרחיה, ומשם יכול להיות שנלך למקומות אחרים. אבל את זה, זה לא דבר שמובן מאליו, זה דבר שצריך לייצב אותו, ואני מזמינה את כולכם להשתתף במאמץ לעשות את זה כאזרחי מדינת ישראל ותושביה. תודה רבה.